שלום וצהריים טובים לכולם. ברוכים הבאים לפודקאסט קפיטליזם קשוב. אני שרית נתנאל ואני מכוונת אנשים להצלחה. אני חובשת שני כובעים מקצועיים, האחד בתחום גיוס והשמה של מנהלים ובכירים, והשני כיועצת אישית ומקצועית לאנשים שמחפשים הכוונה לקריירה, התפתחות אישית והגשמה עצמית. והיום אני ממש מתרגשת לארח כאן את צבי סטפאק. צבי, היי. היי. צבי סטפאק בן 78, הוא המייסד השותף של מיטב בית ההשקעות הגדול בישראל. יחד עם שלמה סימנובסקי הוא הקים את החברה בשנת 1979 והוביל אותה להצלחה חסרת תקדים, כשהיא מנהלת כיום נכסים בשווי של יותר מ-300 מיליארד שקלים. סטפאק אב לשלושה, שניים מהם, אבנר ורחל, עובדים כיום במיטב וממשיכים את דרכו המקצועית. מעבר לפעילותו העסקית, סטפאק הוא איש ציבור פעיל, חבר בוועד המנהל של אגודת ידידי מד"א, ובעיקר משמש כיושב ראש ארגון קפיטליזם קשוב, חברה לתועלת הציבור, ועל זה נדבר היום. אז מה מצפה לנו היום? אז ככה קודם כל נבין ביחד מה זה בעצם קפיטליזם קשוב, ואיך הוא משפיע על העולם העסקי. נדבר על איך אפשר לשלב ערכים עם רווחים, ואם זה בכלל אפשרי בעידן התחרותי של היום. נשמע מצבי דוגמאות ונקודות מהניסיון האישי שלו, במיוחד מהמיזמים והאתגרים שהוא עבר במיטב. אז צבי, צהריים טובים לך. צהריים טובים. אתה התחלת את דרכך כמורה להיסטוריה, מקצוע שהוא לכאורה שייך לעולם הרוח, ועם הזמן עשית מעבר משמעותי לעולם העסקים ולשוק ההון, תחום שכולו ממוקד בעולם החומר. איך אתה מסביר את המעבר הזה? מה הוביל אותך לעבור מעיסוק בהיסטוריה לניהול בית השקעות מוביל? והיום כשאתה עומד בראש ארגון קפיטליזם קשוב שהיא חברה לתועלת הציבור, איך אתה רואה את הקשר בין עולם העסקים לעקרונות של קפיטליזם קשוב שמחזירים גם את הרוח וגם את הערכים לתוך העשייה העסקית? אוקיי, אז יש בשאלה שלך בעצם כמה שאלות. מבחינת המעבר הראשון שעשיתי מהיסטוריה למינהל עסקים, לימודי מינהל כן, עסקים ואחר כך הקמת העסק, כן. אה, אני התעניינתי מאוד בהיסטוריה, אבל החוזק שלי היה דווקא בתחום המתמטי, אה, מהמם, משחר ילדותי כמו שאומרים. מהמם, כשאני למדתי בתיכון בליך וכשנבחנו כמו כל אחד לבגרות, אז כדי להמחיש את העניין במתמטיקה הוצאתי 9, מהמם. בהיסטוריה הוצאתי 6. אז התלמידים שלי אבל כבר קיבלו 9 ו10 כשהתחלתי את הקטע של ההוראה. כן. אז אני חושב שהבן אדם הוא לא יצור חד-ממדי, הוא יצור מורכב. הוא יכול מהמם, להתעניין בו זמנית ולאהוב בו זמנית כמה תחומים ולהצטיין יותר בתחום אחד מאשר בתחום שני, אבל עדיין להצטיין. ובסופו של דבר, המעבר הזה הוא לא כזה מעבר חד כמו שזה נראה להרבה מהמם, אנשים. והעובדה היא שאני מפיק מזה תועלת גם היום, או בעבר, כשעסקתי דה פקטו בניהול השקעות יומיומי, מהמם, הוראת ההיסטוריה נתנה לי שני יתרונות חשובים. אחד זה עצם ההוראה, היכולת מהמם. לעמוד בפני קהל ולהרצות. אז היה היסטוריה, היום זה בעיקר שוק ההון, או קפיטליזם קשור כמובן. כן. היכולת הזו נרכשה בהרבה מאוד ניסיון כמורה להיסטוריה. אני גם הכרחתי את עצמי מגיל צעיר, לימדתי אנשים שהיו הרבה יותר מבוגרים ממני, והכרחתי את עצמי לבוא חשוף, כמו שאומרים, בצריח, בלי ניירות, בלי שום דבר עזר. התכוננתי הרבה מאוד בשנה הראשונה במיוחד מהמם, בהכנה לבגרות, והיכולת הזו עברה הלאה להרצאות, כמו שאמרתי, בשוק ההון או קפיטליזם קשור. והדבר השני הוא שהידע בהיסטוריה נותן לך מבט מאוד רחב על מהמם, תמונת העולם, וכשאתה כמנהל השקעות צריך לקבל החלטות
השקעה או הימנעות מהשקעה, אה, היכולת שלך לנתח מצבים גיאופוליטיים היא מאוד חשובה, מה שאין למנהלי השקעות, נגיד צעירים, לא יכול להיות להם פרספקטיבה יותר ארוכה, אחורנית. מהמם, הגורם הגיאופוליטי, אירועים גיאופוליטיים הם אחד הגורמים הכי משפיעים על התנהגות שוק המניות, לא רק שוק המניות, בעיקר שוק המניות, וזה עוזר מאוד במצבים, הייתי אומר, קריטיים, שאתה אהה, צריך להחליט אם אתה הולך ימינה או שמאלה, מה אתה עושה. מהמם, אז זה מהמם, לא מעבר חד כמו שזה אולי מצטייר. מהמם, לגבי החלק השני של מהמם, העיסוק בעסקים, עולם החומר, במיטב בית השקעות מול קפיטליזם קשור,